איזה צורה יפה! איך הם עושים את זה? גאונות! זה אני לא רוצה להגיד מה זה מזכיר לי. אוי! איזה יופי, איזה יופי! יהודה, מה זה מזכיר לך? יעקב, לא רוצה להגיד לי! איזה יופי! אוי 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 אוי, איזה מדהים, איך הם עושים את זה? יואי, אתה רואה את זה יופי! וואו! תראה, זה ממש כאילו... הם מתאמנים ביניהם לעשות כל מיני טריקים. אתה לא מאמין. יעקב, קלטת? בטח. תראה מה קורה פה! זה נראה לי חסידות שנפרדה. תראה איזה יופי, מה זה? למה הם עושים את זה? מה זה עושה להם את זה? מה זה? אני חייב גם וידאו, מה זה הדבר הזה? אני לא מצלם עד הרגע הזה. אני רק מתלהב. איזה מפגר אני. וואו! באיזה צורה אתם עושים? יאללה! זה כאילו נראה שהם נהנים שמסתכלים עליהם. איזה מופע! איך אני מקבל את זה? מוי עומד כאילו אורגזמה. רגע, אני הבטחתי לכם שאני מוציא אותו. יש לו כזה תמוכה עכשיו. אוי, אוי, זה מגיע. הנה, הוא עושה עכשיו, משה למעלה. כן, המשפט. ראית הוא התפרק? הנה יורדים קבוצה אחת. הנה, אנשים צורכים שם, זה קורה שם. הנה, ירדו. תראה כמה רכבים. ירדו מכה. ירדו כולם. ירדו כולם. לא, יש עוד קבוצה למעלה. הם יורדים במסות. הנה, חורדים מתחת לכל דבר. אנשים עומדים שם, אולי נספיק לרוץ? ינקי, נספיק לרוץ? יש להקה אחרונה עדיין. ינקי? לא יודע.